בהיותו בן 75, יוצא אברהם על פי ציווי השם, מחרן לארץ כנען, עם אשתו שרי ולוט בן אחיו. שרי, אשת אברהם, עקרה, ומבקשת מבעלה אחרי 10 שנים בישיבתם בארץ ישראל, שיקח את הגר, שפחתה, לאישה. ברגע שמתעברת הגר, ותקל גבירתה בהניה. הגר מזלזלת בשרה. שרה מענה את הגר שפחתה, והגר בורחת למדבר. במדבר מתגלה עליה מלאך אלוקים, ואומר לה, הנך הרה, ויולדת בן, וקראת שמו ישמעאל. והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, ועל פני כל אחיו ישכון. ידו בכל יהיה ליסטים, רוצח פרא אדם. ויד כל בו, כולם מתגרים בו ושונאים אותו. ועל פני כל אחיו ישכון, יהיה זרעו המון. הישמעאלים יהיו המונים. ולמה נקרא שמו ישמעאל? נאמר בספר פרקי דרבי אליעזר, לפני למעלה מ-1800 שנה, על שם שעתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע בכל נהגת העם ממה שעתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים, שנאמר ישמעאל ויענם, ישמעאל את זעקתם ויענה לעם ישראל.